טבת תשע"ה. איזה חודש אנחנו עכשיו כבר? טבת. איזה חודש היה לפני חודש טבת? כסלו. נכון. היה נראה לי כל כך מזמן שלא הגיוני שזה היה לפני. ואיזה חודש יש אחרי חודש טבת, סרינה? שבט. זו תשובה נכונה. אתם זוכרים את השיר של החודשים? בואו נשיר אותו. 3, 4. תשרי שבט כסלו, טבת שבט אדר, ניסן אייר סיוון, תמוז מאוד, אתם ממש יודעים את שמות החודשים. שלום תלמידים, שלום לאבא ולאמא, ברוכים הבאים. השבוע קוראים את פרשת וארא, זו תשובה נכונה. משה אומר לפרעה. מה משה אומר לפרעה? מה משה אומר לפרעה? כן? אתה מצביע יפה מאוד. נכון, לתת לבני ישראל לצאת ממצרים. מה פרעה אומר? מה פרעה אומר? סליה? לא. בשום אופן לא. יפה מאוד. השם מביא על פרעה. מה זה? מי יכול לעזור לנו לקרוא את זה? קוראים את זה מימין לשמאל. מה זה המספר הזה? מם. 6 זה. 6 זה. 400 זה. תף. מה המילה הזאת? מכות. מי זוכר? כמה מכות בפרשת וארא? כמה מכות בפרשת וארא? מי עוד לא השתתף? עמיאל? 7. מי יודע להגיד לי אותם? תגידו מה שאתם יודעים, זה בסדר. אלה. דם זה נכון. עוד מכה. איתמר. צפרדעים זה נכון מאוד. יעקב. קינים זה נכון מאוד. דבר, אז זה החמישית. מה הרביעית? הרוב זה החמישית. מה השישית? זה לא ככה, זה יותר כאלה. נכון, בעברית שכין. שכין. והמכה האחרונה שמסופרת בפרשת וארא, ברד. כל הכבוד. אתם ממש יודעים פרשת שבוע. יום טוב, מורה דמרי ומורה יוכבד. יפה מאוד, אנחנו סיימנו את הפגישת כיתה שלנו. עכשיו אנחנו מתפללים. אחרי התפילה אנחנו גומרים, אז מי שרוצה ללכת באמצע